כל העולם יודע שבלדי הוא וירטואוז על הגיטרה. כולם יודעים גם שהוא מעבד נהדר, אבל לא כולם יודעים שהוא גם קומפוזיטור טוב. הוא יסביר את היצירה הבאה שאנחנו עומדים לנגן, שהוא כתב אותה, קולומביאנו. מדובר בקטע, למעשה סוג של פלמנקו. בפלמנקו יש הרבה סגנונות, הרבה סוגים של פלמנקו בתוך עצמו, וחלק מסוגי הפלמנקו הם דף ארוך כמובן מאנדלוסיה, מספרד, אבל יש כמה בודדים שהשורשים שלהם הם דווקא בדרום אמריקה, כמו הקולומביאנה, הגואחירס, הרומבה, והקולומביאנה זה, השורשים של הסגנון הזה הוא כמובן מקולומביה, אבל עם השנים זה הפך לחלק מהפלמנקו. והיה לי קטע כזה בסגנון הקולומביאנה, ולמעשה כתבתי אותו לגיטרה בהתחלה, והוא נמצא מוקלט גם באחד מהתקליטים הישנים שלי. ואתם יודעים, גיטרה זה מין תזמורת קטנה. עכשיו, תזמורת זה גיטרה גדולה. החלטתי לכתוב את הקטע הזה לתזמורת בלי גיטרה בכלל, שאפשר יהיה לנגן אותו בתזמורת. היום זאת הזדמנות נהדרת שיש לי, באמת אני מאוד שמח שהתזמורת תבצע את הקטע הזה עכשיו. אני הולך ליהנות יחד איתכם מהתזמורת הנפלאה הזאת. תודה רבה.